ברוכים השבים לפרק מסוים 7 של עושים סדר. יפה. אז יאללה, בוא נתחיל. טוב, אז אני עכשיו עושה את הדבר הכי אהוב עליי בעולם, וזה לשטוף כלים. סתם לא. סיימנו לאכול, ניקיטה הכין את האוכל, אז אני צריכה לעשות את ה-dirty work. באופן כללי, אם לא ראיתם את שאר הפרקים בסדרה של עושים סדר עם מיכל מצוב ומרי קונדו, אז כמו תמיד אני שמה לכם קישור בתיבת מידע למטה של הפלייליסט. ועכשיו אנחנו בשלב 4. אז לפי שיטת קון מרי, שלב 4 זה בעצם השלב הכי גדול, כי יש שם כמעט הכל. כל הדברים שלא נכנסו בשלב 1, 2 ו-3 של הבגדים, ספרים ומסמכים, אז נמצאים בשלב הזה, שזה למשל מה שאני ליטרלי מחזיקה עכשיו, לא סכין, כאילו גם כלי מטבח. זה כל מיני דברים שקשורים לזה, למשל אביזרי אמבטיה, אביזרי ניקיון, כלי חשמל, כל מיני קישוטים לבית, איפור, טיפוח, דברים שיש במחסן, בקיצור, כאילו, הכל. לשלב הזה קוראים קומונו, שבמילים אחרות זה בעצם שונות. אנחנו קודם נתחיל עם האביזרי מטבח. בוא נגיד, יש מלא כאלה. יהיה כאן בלגן, זה בטוח. כי אנחנו הולכים להפוך ליטרלי את כל המטבח. ניקיטה כמובן יעשה את זה איתי, כי אני כן רוצה, נראה לי זאת פעם ראשונה. ניקיטה! מה? זאת פעם ראשונה שאתה עוזר לי בפרק? כן, אז כן, ניקיטה הולך להתארח בפעם הראשונה. מהסיבה הפשוטה שהמטבח זה לא רק שלי. אני רוצה שהוא יחליט ביחד איתי מה להעיף, מה להשאיר. והיום הוא במקרה גם ביום חופש מהעבודה, אז יצא לי ככה בול. אני גם מרגישה שיש לנו כל כך הרבה כלים למטבח, ואנחנו לא באמת צריכים הכל. אני מסתכלת ואני רואה, יש לי כפול ממה שאני צריכה. ומן הסתם שזה גם לאורחים, וזה לא רק לי ולניקיטה, כי כן באים אלינו הרבה פעמים אורחים, אבל עדיין, זה יותר מדי. ככה זה יוצא מצב שאנחנו צריכים לשטוף מלא כלים, אנחנו מתעצלים, ואז נוצר כאן בכיור פשוט הר של כלים. ונראה לי שאם נהיה יותר מינימליסטים עם הכלים, כאילו לא עכשיו ברמה מוקצנת, אבל זה פשוט יכול לעזור, כמו שעד עכשיו זה עזר, אם שמתם לב. אז אנחנו באים בראש של להוציא מלא דברים מהמטבח. כאילו נראה לי אתם תהיו בשוק בסוף. אז לפי שיטת קון מרי, צריך באמת לסדר את כל הקטגוריות שנמצאות בשלב הזה. הבעיה שזה יותר מדי, ואני לא אספיק הכל ביום אחד מן הסתם, כאילו, אני לא יכולה לסיים את שלב 4 ביום, כי זה ייקח לי באמת הרבה זמן. אז כמו שעשינו בשלבים הקודמים, לקח לי כמה פרקים, זה נראה לי ייקח המון פרקים. אני פשוט אלך לפי קטגוריה, כי באמת גם כל הקטע של שלב 4 זה באמת ליצור סדר בכל המגירות וככה לאחסן הכל ולמיין את הפריטים לפי תתי קטגוריות. וככה בעצם נוכל למצוא כל פריט בצורה הרבה יותר קלה. אז אם נגיד אני אראה פה במטבח דברים שלא קשורים למטבח, אני אוציא אותם ואשים אותם בדברים שהם כן קשורים אליהם. אגב, אם אתם נהנים מהסדרה הזאת, אז אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, ככה אני אדע. וגם אתם יודעים, זה עוזר לקדם את הוולוג. אם הגעתם עד לכאן, אני אשמח שתגיבו לי, אפרופו מטבח, אם אתם יודעים לבשל. ואם כן, אז תספרו לי מה הדבר שאתם הכי אוהבים לבשל. ואם לא, אז תספרו לי מה הדבר שאתם הייתם רוצים לדעת לבשל. אני ממש אוהבת לבשל פסטה פטה. מי שעוקב אחריי בסטורי באינסטגרם שלי, אפרופו מוזמנים לעקוב גם, יודע שאני מכינה את זה מלא. אני אשים לכם קישור של הוולוג שהכנתי את הפסטה פטה. כמובן שאתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם כשאני מעלה וולוג חדש. אנחנו הולכים להעביר את השולחן הגדול כדי לשים עליו את כל הציוד, כאילו את כל הכלי מטבח. ככה המטבח נראה לפני כל הבלגן. פה לא
ממש ברור מה קורה, נעשה שם סדר, זה גם החלק השני של המטבח, כאן גם נעשה סדר, ככה זה נראה לפני, יש כאן מלא דברים שאנחנו לא צריכים, החלק הזה שאני בדרך כלל לא מגיעה אליו כי הוא יותר מדי גבוה לי, אני תמיד עולה על הכיסא הזה. ויש את הארון הזה, שגם כאן נראה לי ניפטר מהמון דברים שאנחנו לא צריכים. מגירה הזאת, פשוט צריך להיפטר מכמה דברים. וכאן צריך לעשות סדר נראה לי. יש את המגירה הסנועה עליי, כי ליטרלי קשה לפתוח אותה. וגם כי אני מרגישה שיש כאן יותר מדי דברים שלא צריך. טוב, כאן זה פשוט פח. וכאן זה כל הדברים שאנחנו שמים במחזור. פה זה כל התבלינים. גם צריך לעשות כאן סדר. כאן, האמת שזה די מסודר, אבל כן נראה לי שנעיף כאן כמה דברים. כאן גם פשוט נעשה סדר. זהו בעיקרון. אולי גם כדאי שנעשה סדר בתוך המקפיא. גם בתוך המקרר. כי גם נראה לי יש כאן כמה דברים שהם פגו תוקפם. העברנו את השולחן, ובעצם עכשיו אנחנו נוציא את כל האביזרי מטבח שיש לנו בתוך המגירות שהראיתי לכם. למה אנחנו עושים את זה? זה פשוט חלק משיטת קון מרי. צריך להוציא את כל הדברים שיש לכם, כאילו את כל הקטגוריה המסוימת, לשים אותה בערימה אחת, זה יהיה כאן, וככה אפשר לראות הכל מול העיניים, זה הרבה יותר עוזר לך להבין. ניקיטה ככה לא היה חלק מכל התהליך שלנו, אז הוא כנראה לא יודע על מה אני מדברת. תצפה בוולוגים, כאילו... סתם. אתה מבין אבל למה עושים את זה? בטח, כי אז רואים את הכל, ויותר קל להחליט מה אנחנו צריכים ומה לא צריכים. בדיוק. וגם ככה אתה כזה מקבל את השוק הזה של מה? יש לי כל כך הרבה דברים, אני באמת הייתי צריך את כל זה, כאילו למה לא אהבתי את זה, אתה מבין? טוב, לא, את זה אני גם ככה יודע, זה כאילו לא, אני לא אקבל פה שוק, אני יודע מה בדיוק יש לנו. כן, יהיה קצת בלגן, אבל נתמודד עם זה. אני אעביר לך דברים, את תשימי, אני אעלה על הכיסא. כן, אין בעיה. וואי, וואי. חיפשנו את זה, איזה קטע, זה למה צריך לעשות סדר, פתאום מוצאים משהו שלא ידעת איפה. עבודה צוות, זה הרבה יותר קל לעבוד עם עוד בן אדם. אגב, אני ממליצה לכם, אם אתם עושים את עושים סדר, כאילו את השיטה של מרי קונדו, אז גם כדאי לכם לעזר בעוד מישהו, כאילו מן הסתם, אני מבינה אם תעשו את זה לבד, אני בעצמי עד עכשיו עשיתי את זה לבד, אבל אם יש מישהו שמוכן לעזור לכם, או שאולי הדברים האלה גם שלו, כמו במקרה הזה, אז אל תתביישו לבקש עזרה. וואי, וזה כבר עוד שנייה מכסה את כל השולחן. איך, זה מלוכלך. כן. יש כאן דברים שחברים שלנו שכחו אצלנו. וואה, לא ידעתי שיש לנו את זה. אחרי שנסיים את הסדר הזה, כאילו את הערימת כלים, אז אנחנו גם נמיין הרבה יותר טוב, לפי קטגוריות. כי עד עכשיו, הכלים כן היו מסודרים לפי קטגוריות, במגירות ובארונות, אבל לא ברמה מדויקת. כאילו, היו הרבה פעמים, כמו שראיתם, שיש פשוט בלגן, שיש לפעמים דברים לא קשורים, אז חשוב לעשות בזה ככה סדר יותר מעמיק. נתקלנו בבלטם קטן. כרגע, כמו שאתם רואים, השולחן מלא, והבעיה שיש לנו עוד כלים שלא הוצאנו מעוד ארונות, אז אנחנו צריכים עוד שולחן. למטה יש את השולחן הלבן שלא העליתי עדיין, שנפתח. האמת שזה טוב, רעיון טוב. ניקיטה המושיע שלנו הביא לנו את השולחן. זה אמור להספיק לנו. כן. טוב, יאללה, בוא נמשיך. You're never gonna look back, 'cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. הללויה, סיימנו להעביר את כל האביזרי מטבח, הרבה יותר אביזרים ממה שחשבתי שיש. הייתי בטוחה שהכל יספיק פשוט על שולחן אחד, מפה לשם לא,
ומעבר לזה גם היינו צריכים לשים את זה על השידה של המטבח. אני מסתכלת ואני אומרת, אימאלה, אנחנו לא צריכים את כל זה. כאילו אני יודעת איך זה נוצר, גם חלק קנינו, אבל גם הרבה מזה פשוט ההורים שלי הביאו לנו. אימא, אני מחזירה לך הכל, סתם לא. ככה המטבח נראה עכשיו, כמו שאתם רואים, סופר מבולגן. זה ממש נראה כאילו אנחנו עכשיו עושים מעבר דירה. האמת, לא סידרנו את זה לפי קטגוריות, פשוט שמנו את כל הכלים על השולחן. נראה איך אנחנו הולכים לסדר את זה אחד אחד, נראה לי זה יהיה קצת מאתגר, וייקח המון זמן. רק מלחשוב על איזה סדר צריך לעשות עכשיו, זה עושה לי כאב ראש. האמת שכבר יש לי כאב ראש. כאן גם יש כל מיני, גם כלים, אבל גם כמו שאתם רואים, אוכל. וואו, אני חושבת שאני לא מרגישה טוב, סתם. עכשיו הכל מאוד מבולגן, אז אולי אנחנו צריכים לסדר הכל כזה, לעשות סדר בבלגן שלנו, לעשות נגיד בצד אחד צלחות, בצד אחד כוסות, הכל מרוכז, כי אז אנחנו יודעים ממה יש לנו, מה, לא נגיע למצב שפתאום סידרנו הכל, ואז גילינו שיש עוד צלחת שלא חשבנו עליה. אוקיי. האמת שזה רעיון כן טוב. מצד שני, אני חושבת שזה יכול לקחת לנו מלא זמן. כאילו, וואי, זה להכפיל את העבודה. הרעיון שלי היה פשוט עכשיו להסתכל כלי-כלי, להגיד אנחנו צריכים אותו, משאירים, אנחנו לא צריכים אותו, ביי. או, דרך נוספת, להסתכל לפי הארונות, נגיד להתחיל למלא ארון, ואז להגיד מה אנחנו מכניסים אליו ולא. כלי-כלי לעבור זה מה, כל מזלג אנחנו נעבור, לא ממש הבנתי. הקטע בשיטת קון מרי, זה כמו שאתם יודעים, מה שמביא לי אושר, אז להשאיר. במצב הזה, זה לאו דווקא אושר, זה גם יהיה מה באמת שימושי לנו, ומה אנחנו מן הסתם גם אוהבים. יאללה, אפשר לזרום על הדרך שלך, אין לי בעיה. כן. בכיף. תגידו לנו מה לדעתכם השיטה היותר טובה. בכל מקרה, אנחנו כרגע נעשה את השיטה שלי, שפשוט מכל הציוד, כדי ככה שלא ייקח לנו יותר מדי זמן, אז ניקח כלי, נרים, צריך אותו, כן, לא. כמו תמיד, ממיינים את זה לדברים שאנחנו שומרים, ודברים שאנחנו לא שומרים, ואנחנו נתרום אותם, נביא אותם לחברים, משפחה, אנא ערף. סבבה? טוב, אין מצב בעולם שזה יספיק, אבל בקופסה הזאת נשים את כל הדברים שאנחנו לא שומרים. בהצלחה. אני מקווה שנעיף הרבה יותר מהגודל של זה. אני כבר איפה, מה איתך? תראה, אני מזיעה, זה לא גלו, חברים. אבל אסור לנו לעצור פה, כי הכל בחוץ. נכון, די, זהו. זה לא כמו המעבר דירה, אתה זוכר מה היה? שפשוט איזה כמה ימים הכל היה מפוזר בבית. כמה ימים, שנה לאחר מכן רק סידרנו את כל הבית. את החדר עבודה, בגללי. התחלנו, סיר שאנחנו לא משתמשים בו, האמת שהוא כבר לא טוב. אני שוקר גם את הסיר הזה להעיד. כאילו, כי יש לנו מלא סירים. והוא כבר ישן, אין לחדשים. זה לעשות עם זה זודלז. עושים עם הדבר הזה זודלז. טוב, סליחה. די. ניקיטה לא אוהב את הרעש. אנחנו לא משתמשים בזה, חבל, זה חמוד מאוד, אני אתן את זה למישהו. כזה יש לנו כבר עוד אחד. יש לנו, לא צריך עוד אחד. בזה לא השתמשנו אף פעם? נכון, אמא שלי הביאה לנו את זה, תודה אמא, אבל לא צריך, זה הולך אלייך. המחבת הזאת כבר לא טובה, קטנטונת חמודה, אבל זהו. זה, אנחנו לא צריכים בתכלס. אתם מכירים את זה שאתם פותחים את המקפיא ואתם רוצים גלידה ואז אתם מגלים שלמעשה יש שם לא יודעת מה, קציצות, תבשיל, אנערס, צנצנת שאין בה שימוש. וואי, רציתי להשתמש בזה מפה לשם, לא יצא לי בכלל, אז דבר שאני בכלל לא משתמשת בו הרבה זמן, כנראה שזה אומר שאני גם לא אשתמש. המשפחה שלי הייתה כאן בראש השנה, חגגו איתנו את החג. אני צריכה להחזיר את זה לאימוש. אימוש, תודה רבה, אין שימוש. זה לא נעיף, אבל נשמור את זה בצד. זה לא פרסומת דרך אגב, הלוואי. הם מייצרים רק את הכוס שתייה ולא את הילדודס, אז בסוש. מה, נשמור את זה לא נראה לי. לא רוצה? לא. כי רצית. מה, יום אחד זה ישב ממלא כסף? אני לא בטוח. לדעתי, לא נשמור. אחלה כוס, אבל אין לנו שימוש בה. לא, בכלל לא. זה מאחת הכוסות... שנשברה, לא? יש מצב. אז ביי. יש כאן מלא סכינים, אבל רציני שיש לנו יותר מדי סכינים. נכון. אני לא חושבת שצריך את זה. בחזרה למשפחה. אז זה צריך להחזיר לאמא שלו? נכון. מוש מוש. את הקולפן אבוקדו הזה, שזה מכשיר סופר מוזר ומגניב, אנחנו פשוט לא משתמשים בו. עד כמה שזה חמוד, ביי.
עוד קופסה להחזיר לאימוש. לדעתי אצל הזה אני שונא. מה? אני לא שונא. בגלל שלאחרונה אני פחות משתמשת בו, אז באמת נעיף אותו. צריך כל כך הרבה כאילו קערות. לא, האמת שלא. הייתי בזוג, לא נראה לי השתמשנו אי פעם. נכון. אז אימא שמאלה. נעיף אותה לדעתי, כי לא השתמשנו בה. עוד משהו שאתה רוצה להעיף מהקערות? אולי את זאת. את הברודה גם לא השתמשנו. לא ממש משתמשנו. ביוש. עד כמה אנחנו צריכים סוחט? האמת שכשהמשפחה שלי הייתה כאן הם שאלו אם יש לנו. ואז הם השתמשו. אני לדעתי לא צריך. אני לא משתמש בזה אף פעם. ביוש לסוחט לימונים שלנו. אנחנו נפטרים הרבה, אני אוהבת את זה. יש לנו מלא סכום, אנחנו צריכים את כל הסכום? לא, ממש לא. אנחנו צריכים 4 מזלגות. כשמגיעים אליי המשפחה נגיד. לדעתי את הזהב נשאיר פה 4 זהב. ונשמור עוד 2 בצד באיזה מחסן או שם למעלה כשצריך נוציא. אני הכי אוהבת את הסכום הזהב. כל הסכום הכסוף נשים במחסן למקרה ויום אחד נעשה כאן מסיבה. כמה כפיות לשמור? 4 מכל דבר. 3, 4. בבקשה. תודה. יש לי כאן עוד צ'ופסטיקס שבתכלס אני לא צריכה, אז אני פשוט אביא למישהו. משתמשים בזה? לא. אז ביוש. פלפל, מלח, אנה ערף, לא משתמשים בכלל, להתראות. זה להכין עם זה סושי, אני לא חושבת שאני אצטרך את זה, תודה רבה. לא יצא לי להשתמש בזה, למרות שחשבתי שאני כן אשתמש. עושים עם זה עוגיות כאלה. אני לא צריכה 2. צריכה 1 לסושי שאני ארצה להכין בעתיד. את השני אני פשוט אביא. בזה לא השתמשנו, נכון? זה כזה לחתוך תפוח, ביי. אני לא סובלת את הקש הזאת, קשית, אנה ערף. וגם זאת, וגם זאת. זה רב פעמי, שזה מעולה, אבל הן יותר מדי דקות, ואז הלכלוך נתקע בפנים. אני הרבה יותר אוהבת שהקש היא יותר רחבה. הנה, זאת אני משתמשת בה כל הזמן, היא גם רב פעמית. את אלה אני לא צריכה, בתכלס אני משתמשת רק בה, ואני מנקה אותה כל יום. תכלס בקשיות האלה אני פשוט לא משתמשת. זה לא צריך. לא. זה לא צריך. לא. זה לא צריך. לא. לא. צ'ופסטיקס, לא צריך. זה צריך? לא. ביוש. זה צריך? לא. ביי. צריך את זה? לא, אבל מה, איכשהו קיבלנו את זה, ומה, אנחנו חוגגים הלווין, לא נראה לי. לא, יש כאן הרבה דברים שפשוט שלחו לי בכל מיני חבילות, ובאמת לא השתמשתי בזה, אז אין טעם להשאיר. אין לי, אני לא זוכרת מה זה עושה, זה נראה לי חותך שום. זה מוציא עם אמצע מהטוטים, אם אני זוכר נכון. ביוש, לא צריך. כאילו, כל כך ביי. זה דברים שהייתי בטוחה שאני אשתמש בהם, בגלל זה גם הזמנתי אותם משין, אבל הסתבר לי שלא. זה אני מתה על זה, זה גם קישוט מאוד יפה. נראה לי אנחנו לא צריכים את זה. לא צריך את זה בדוק? לא, אין לנו שימוש בזה. אימו שאני מחזירה לך. השתמשנו בזה הרבה, פשוט עכשיו עברנו לצנצנת קטנה יותר ונוחה יותר על השולחן. כן. זה הסט הזה. אגב, בדיוק, זה דווקא מציאה מאוד טובה משין. הייתי בטוחה שאני לא אשתמש בזה בסוף כל יום. לערבב מצ'ה, אני אביא את זה לאחותי ענבל, אני לא משתמשת בזה, אני פשוט מערבבת עם הכפית את המצ'ה שלי, והיא אוהבת מצ'ה. קנה לגבי הדבר החמוד הזה שמערבבים איתו מצ'ה, אני אביא לה. זה לביצה קשה שאומר לך מתי זה מוכן. אתה משתמש בזה? לא, אני שם דיימר. אני גם. יש לנו מלא כוסות. כן, בגלל שיש יותר מדי כוסות. אני זוכרת גם שחבר שלך סרגי אמר שהוא אוהב את סנופי. כן. אז אולי נביא לו את הכוס הזאת. גם את זאת נביא לו. האמת שזה בקבוק מעולה. פשוט יש לנו כבר יותר מדי בקבוקים. נביא את זה לאחותי עם בעל, יעל, סיוון, אנה ערף. מי שרוצה, ברוך הבא. יש לנו כבר אחד, אז אותו נביא. חותכן פיצה, אתה משתמש בו? לא. השתמשתי בו כמה פעמים, לא יותר מזה, להתראות. צ'ופסטיקס, להתראות. יש כאן תחתיות שאנחנו פשוט לא משתמשים בהן, אז להתראות. זה פלפל. להתראות. בינתיים כל מה שכאן אנחנו נשמור, אז יאללה, בוא נעבור לשולחן הבא שלנו. את הכוס הזו הייתי שומרת, כי זו הכוס היחידה שאפשר לקחת קפה לדרך. מה? אמרת הייתי שומרת, לא הייתי שומרת. חם לי. אמרת את זה בכוונה? לא, חם לי. כן, בואו נצחק על עולה חדש. לא קשור, ניקיטה, אמרת הייתי שומרת. לא. מצחיק אותי. לא יודעת אם אתה מנסה לחכות אותי או שבאמת אתה אומר הייתי שומרת במקום הייתי שומר. את יודעת מה? אני זורק את הכוס הזאת. האמת שאני גם אוהבת את הכוס הזאת, זה משיין. מה שמגניב שזה נראה ממש כמו עדשה של מצלמה. והיו כמה פעמים ששאלו אותי למה את מכניסה קפה לעדשה של מצלמה, את הורסת את זה. אז לא חברים, זה ליטרלי.
רואים. הדבר הזה של הקרח. גימיק חמוד, השתמשנו בזה כמה פעמים בודדות, להתראות. ביי. נעיף. כן, לא צריך את זה. אני כבר לא משתמשת בזה, אז להתראות. ביי אוש. אני מנסה לתקתק את זה. כן. אני אוהבת את זה, אבל יש לנו יותר מדי כוסות ואני פחות משתמשת בכוס הזאת, אז אני אביא אותה לאחיות שלי. חמודה, מהממת, אבל אני פחות משתמשת בה, אני אביא לאחיות שלי. הדברים האלה, מה אתה אומר? ביוש? כן, כאילו, לא משתמשים בהם. להתראות. יש עוד אחד פה, ולדעתי יש עוד אפילו. כמה פעמים אמרתי בכל הוולוג הזה את המילה להתראות וביוש, אני לא רוצה לדעת. זו הצנצנת הזאת גם נעיף נראה לי? כן. כמו שאתה אחלה צנצנת, אבל יש לנו שתיים עם תבלינים. כן, וזה ליטרלי אותו דבר. כן. פשוט לא צריך עוד אחת. יש לנו גם בקבוקים של יוטיוב. זה הכי מוצלח. כן, גם זה? מבחינת היופי וגם מבחינת האיכות של הבקבוק עצמו. אני אביא את זה לאחיות היוטיובריות שלי. אותו אני אשמור. קישור בתיבת מידע למטה של הערוצים של האחיות שלי, גם של ניקיטה. פותחן, יש כן, כבר. יש לנו כבר, לא צריך. זה הרגע שמרי אומרת, האם זה ספארקס ג'וי בשבילי? אז כן, אני שומרת את זה כי זה באמת מביא לי אושר. אנחנו פחות משתמשים בזה, זה לא משהו שאני רוצה לוותר עליו. אז שומרת. הכוסות האלה הם היו למעלה בכלל ולא נגענו בהם. ביוש. הכוסות הקטנות האלה להחזיר לחברים שלך. וגם שלהם, לא שלנו. כן, הם שכחו את זה כאן. כוס הזאת, לדעתי, אני לא צריך. נביא את זה מתנה למישהו, לא השתמשנו בכלל. מכסים פקקים של דברים שכבר לא קיימים. כן, חלק מהם נשברו וחלק מהם כבר רעפנו, אז נעיף גם. אלה לא בטוח עד כמה אנחנו צריכים אותם. אז בואו כאילו נביא את זה להורים שלי. זה יכול להיות הרבה יותר קל אם יכולנו גם להביא להורים שלך, אבל הם ברוסיה. כן, יהיה בעייתי. הצנצנת הזאת לא צריך. לא. אז יאללה. ביוש. נראה לי עליה אפשר לוותר. Mm-hmm. פשוט יש לי יותר מדי כאלה. זהו, אני לא משתמשת בזה. גם אני לא. גם את זה. למרק? דבר. כן, למרק, אבל אנחנו לא משתמשים. Mm-hmm. תודה לאימו שהביאה לנו באמת הרבה דברים, אבל אמרתי לך שאנחנו לא ממש צריכים את זה. הכוס הזאת, שהיא סופר חמודה, אבל אנחנו לא ממש משתמשים בה. להתראות. אני לא חושבת שאני אכין עוגת קומות. אז נראה לי אני אוותר על הקומה הזאת, על הקומה הקטנה יותר, ועל הקומה הגדולה אני לא אוותר. אני אשאיר שיהיה. כוסות, בוא ניפטר קצת. כן, בטח. אני אומרת ניפטר מאלו, אני פחות אוהבת אותם. וגם זאת. יש לנו שלוש קרשי חיתוך, אפשר להעיף אחת, אז נעיף אותה. המקציף חלב הזה, השתמשתי בו מלא, ואני באמת ממש אוהבת אותו, אבל אני כבר לא משתמשת בו. אני פשוט משקשקת את החלב, אז זה יוצא לי קצף. אז אני אביא אותו למישהו. סיימנו עם השולחן, כל מה שכאן אנחנו הולכים לשמור. אני לא משתמשת בזה. זה אמור לקצות סלט, אנא ערף, ביי. לפח, כי המכסה שלו נשבר. אז אין לזה שימוש. טוב, אז אפשר למחזור, לא לפח, ניקיטה. זה פלסטיק. מחזור זה גם פח. נכון, אז לפח המחזור, במילים אחרות. לא לזבל. כן, נעיף את זה. האמת שפשוט לא השתמשתי בזה, הייתי בטוחה שאני אשתמש בזה. להכין צורות כאלה שעושים עם זה עוגיות. לא נשמור את זה. המלחייה כזאת, מלחייה... לא הייתה איכותית. ביוש. בעיקרון אנחנו כן משתמשים בחלק הזה של הקרח, לא משתמשים בחלק הזה. אתה לא מכיר, זה סמש בורגר, אתה מועך את ההמבורגר. נו. אפשר לשמור רק את זה. לא שומרים כלום. כן, זה פשוט כלי שהוא לא מוסבר, לא יודע, אני לא יודע להשתמש בזה, אין לי למה. גם המבורגר, מתי פעם אחרונה אכלנו המבורגר בבית? וואי, מלפני שנתיים. כן, זה למחזור, זה סתם חמגשית אוכל שהייתה לי. צנצנת שחשבתי שאני אשים בה משהו, בדרך כלל אתם לא תשימו שם שום דבר, אז זה הולך למחזור. אוי, זה מסריח. גם קשה לשטוף את זה, גם זה לא כזה שימושי, אפשר לחתוך עם זה בצל. אבל אפשר לחתוך אותו גם עם סכין, אני כאילו לא משתמש בזה. כן, לא צריך. זה אריזת מתנה כזאת, אז יש את הקופסה. ויש כאן עוד אחת. נביא מתנה, נחזיר את זה לקופסת מתנה. יש עוד, אני רואה. גם בקרטון הזה מה שנשאר זה הקופסות. לא צריך. לא צריך. יש לנו כבר יותר מדי, נחזיר את זה ונביא מתנה. עוד שתי צנצנות כאלה שלא צריך. המגש הזה,
אין לנו בכלל מגשים, נפטרנו עכשיו ממה שיש. כן. אתה רוצה מגש או שאין צורך? אני לא חושב שאנחנו צריכים מגש. לא, לא צריך. בכלל, ביוש. כאילו. זה כאילו מחלוקת. מצד אחד פעם השתמשנו בזה, מצד שני, כמות האבק שיש פה אומרת שאנחנו לא משתמשים בו. תפתח, יש בזה? לא, כלום. טוב, לא צריך. שיש, סיימנו, כל מה שנשאר כאן זה אוכל, ואוכל מן הסתם שנשמור, כי זה דברים שהם לא פגו תוקפם. גם כאן, הכל זה אוכל, נשמור את זה. קופסאות, זה למחזור. מבחינת כלים למטבח, זהו, סיימנו. לא נפטרים מעוד דברים, עכשיו רק נשאר לנו לסדר ולהכניס הכל לתוך המגירות. זה יהיה קל יותר ממה שזה נראה. רק צריך להעביר ויש על כל המדפים. נכון. כי אם כבר, אז כבר. נכון. ננקה. איזה יפה זה לראות את זה ריק. זה ממש מזכיר לי את הימים הראשונים שלנו בדירה, שהכל היה ריק. אני בודקת במקרר מה צריך להעיף. את זה נראה לי אפשר להעיף, לא? כן. זה אני מעיפה. נראה לי יש על זה עובש. סחוג אדום? לא, גם לא. סיימתי עם המקרר, רק מאלה אני נפטרת, כי זה כבר מקולקל. טוב, אנחנו מתחילים עכשיו להכניס הכל לבפנים. בהצלחה. הללויה, סיימנו סוף סוף, וואו, אימאלה. איזה כיף לראות את המטבח הרבה יותר מסודר. יש כאן שני דברים שתוך כדי שסידרנו, הבנו שכבר יש לנו כפול מהם, אז לא צריך. ילך למישהו. בסוף הקופסה לא הספיקה, אז גם הכנסנו לסקיות. בכל מה שנמצא כאן, אז אנחנו הולכים לתרום ולהביא לאנשים. האמת שאני גאה בנו, כי זה מלא. אגב, אנחנו לא ספרנו מכמה כלי מטבח נפטרנו, אבל אם ספרתם, אז תגידו לנו. מה שבטוח זה שנפטרנו מהרבה. לא מחצי, אבל כן מכמות מכובדת. וואי, תקשיבו שלעבוד ביחד, זה הדבר הכי טוב שיכולתי לעשות בכל התהליך הזה. אז מעל המקרר, מעכשיו הקישוט הזה הולך להיות. האמת שמבחינת עיצוב זה לא כזה שונה מאיך שזה נראה לפני, זה פשוט עכשיו הרבה יותר מסודר. גם בחלק הזה, מה שעשיתי זה פשוט נטו לסדר. אגב, החזרנו את השולחן למקום. אולי זה יראה לכם טיפה דומה להתחלה, אבל לא. נפטרנו באמת מהרבה דברים, עכשיו זה הרבה יותר מסודר, וגם עכשיו זה ממש לפי קטגוריות. עכשיו הסוד בתכלס זה להשאיר את זה ככה מסודר. למעלה זה באמת דברים שאני לא משתמשת בהם. היו לנו הרבה יותר כוסות. עכשיו זה נראה יותר נורמלי. זה החלק האהוב עליי בכל המטבח, לא יודעת למה. אני לאחרונה התמכרתי לסדר, כנ"ל כאן. וואו, כאן בהתחלה היה מה זה, אמאלה ואבאלה. ופה בכלל לא הצלחנו לפתוח את זה. עכשיו תראו באיזה קלות. גם זה, אני יצאתי פרפקציוניסטית עכשיו עם איך שהזזתי את זה. איזה כיף זה לצפייה. מרי קונדו תהיה גאה בנו. מרי, אם את רואה את הוולוג הזה, שזה סיכוי של 0 מתוך 100, אז בזכותך, נשמה, זה הכל את חיים שלי, סתם. אגב, אני ממליצה לכם כדי לדעת מה זה מה ולסדר הרבה יותר טוב, אז כל צנצנת תדביקו עליה מדבקה ותרשמו בעצם מה יש בפנים. זה ממש יכול לעזור. במקום שככה תרימו, תבדקו, יש לכם את זה מעל, בום טרח. זהו חברים, סיימנו את שלב... לא, לא סיימנו את שלב 4. סיימנו קטגוריה של הכלי מטבח. יש לנו עוד המון לעבור, ואנחנו נמשיך בפרקים הבאים. אם באמת ראיתם את כל החפירה שלנו בוולוג הזה, והגעתם ממש עד לכאן, אני אשמח שתגיבו לי בתגובות צ'יפס. כי אני לא צריכה להסביר למה. כן, גנבתי לנקיטה את המכנסיים שבחרתי לא תכלס משיעין. וואלה, נוחים לי. מקווה שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום מהמם כמוכם. ביי יוש!